ערב טוב לכולם, אנחנו כאן בשיעור שלנו, שיעור מספר 5, הבית היהודי מספר 5, סדנת זוגיות, והנושא שלנו היום, מסיבת גירושים. למה התכוון המשורר? נשאל שאלה, נפתח בשאלה בעזרת השם. לפני כן, רוצים להקדיש את השיעור הזה לכל חולי עמו בישראל, כל מי שלא תזכירו אותו בפיכם, למזל שלומציון בת שולה סלמה. כל מי שתזכירו אותו בפיכם. וכן לילול נשמת כל מי שתזכירו אותו בפיכם עכשיו, ולילול אושרת בת מרים. כן. השיעור הזה גם הוא ספונסורד, איך אומרים, על ידי מיטאון פיצה, שדואג לפנק אותנו בכל שבוע בינתיים. שמיתן לו שפע גדול, שיכול לתת את זה, איך אומרים, באופן קבוע בעזרת השם. טוב, רבותיי, השאלה שלי היא פשוטה מאוד. שמעתם על המושג מסיבת גירושים? מה זה מסיבת גירושים? היום בזמננו, יש מושג של מסיבת גירושים. מה זה מסיבת גירושים? מישהו יכול להגיד לי? מבסוטים מתגרש. הבעל והאישה ביחד חוגגים את הגירושים. אתם יודעים שהמזבח מוריד דמעות, הקדוש ברוך הוא מצטער, ואלה עושים מסיבה. שאלה, הלכתית, האם מותר לעשות מסיבת גירושים? ברוך אומר, למה לא? אוהד אומר אפילו מצווה? לא, זה מישהו שלא הרג אותה, היא לא הרג אותו. או קוברתו, או קוברתו. אתה זוכר מה שלמדנו מהתשע בני המידות? למדנו כך. בני הנוסה, בני סנועה, בני נידוי, בני תמורה. היום אנחנו בחמש. בני מורדת או בני מריבה. מה זה? תדע לך שאתה בעל האישה. בעל האישה שאינה רוצה בו כבעל. למה היא לא רוצה בו כבעל? עכשיו שונאת אותו, עכשיו לא בא לו עליה. הם כבר תכננו להתגרש. יש להם תאריך ברבנות. ואף על פי שבשעת הביאה היא מתרצית לו לביאה, מפני שאין ביאה זו לקירוב ולשלום, אלא לזנות. יש פה תאווה, אין פה שום דבר של חיבור. אנחנו נדבר בהמשך קצת על הנושא הזה, קצת יותר לעומק. אבל אם מתרצה זו לגמרי, אגב, היא הביאה ורוצה בו כבעל, אין בנה בני מורדת. זאת אומרת, תוך כדי העניין, אם היא כבר מתרככת, אז הכותרת של בני מורדת או בני מריבה יורד. ויש אומרים בני מריבה, שהמתקוטט עם אשתו יומם ולילה, אסור לו לבוא עליה. שהביאה הזאת אינה אלא זנות, שאינה באה מתוך אהבה. ובנים שיוולדו, הולדות שיוולדו מאותה ביאה, הוויין בכלל המורדים והפושעים. אין דבר כזה אהבה? או, קודם כל אמרנו, חי, יש אהבה, אבל לא אהבה שאתם חושבים שיש אהבה. יש אהבה, ודאי שיש אהבה. איך יש אהבה? רק אהבה על ידי נתינה. יש אדם שמתאהב באשתו, ואשתו מתאהבת בו בזמן קצר. יכול להיות חודשים ספורים, יכול להיות שנה, יכול להיות... יש כאלה יותר זמן. זה מאוד אינדיבידואלי. אז זו אהבה אמיתית. זה לא אהבה שאתה אוהב את עצמך, היא עושה לי, קונה לי, הוא קונה לי, הוא עושה לי. יש כאלה שעושים את זה, אבל גם חוסר ברירה. הם מתייאשו ונשארים לבד כל החיים שלהם. אתה צודק, הם מתפשרים. מה זה אומר על הזוגיות והאהבה שלהם? אני לא יודע, אבל אם הם יקבלו הדרכה, בכל זאת הוא בחר בה והיא בחרה בו, הם יכולים להגיע לשלמות. תקשיב טוב, הילדים האלה שיוולדו בגלל העניין הזה, ילדו ילדים, הוא יסבול מהם כל החיים שלו. בעיה קשה. עכשיו, אנשים נגיד רוצים להתגרש. האם ההלכה אומרת, בסדר, תעשה מסיבת גירושים. ההלכה מתירה מסיבת גירושים? אז זה מצווה, אם הוא צריך להתגרש ממנה. מצווה? ראית פעם מסיבת גירושים? שמעת על זה? לא. רוב הגירושים זה בדרך כלל מסתיים בפיצוצים, נכון? האם יש מסיבות גירושים? טוב, אז בואו נלך קצת אחורה. אני אספר לכם איזה סיפור. יש מדרש, שיר השירים רבה, שספר על מעשה שקרה לפני הרבה שנים. כמו כל סיפור טוב, אני אתחיל ואומר, לפני שנים רבות, בארץ רחוקה, לפני שנים רבות, שמעו, נכירים את זה, היה, אתם יודעים, ארץ ישראל, היו גם דיירים שגרים בבבל, היו גרים בצידון, היו גרים, לא היו גבולות כמו היום. הרב עובדיה, שמעתי שסיפר באחד השיעורים שלו, אולי בחמש שיעורים, שהוא היה נוסע למצרים, מצרים לישראל, לא היה גבול, היה רכבת, היה אוטובוס. לא היה גבולות כמו שיש היום.
אישה אחת ובעלה באו לרבי שמעון בר יוחאי, נכון ברוך? הזכרת את זה קודם. רבי שמעון בר יוחאי, אמרו לו, אנחנו רוצים להתגרש. מה קרה? הם היו חיו ביחד 10 שנים. זה לא כמו היום אתה הולך, אתה יודע, לרבי שמעון בר יוחאי, לציון, או סליחה, לקבר. הלכו לרבי שמעון בפועל, בחיים. 10 שנים, לא, לא, אין ילדים. אמרו, נלך לרבי שמעון בר יוחאי. בסדר. הלכו אליו, אמר להם, מה קורה? אמרו לו, אנחנו רוצים להתגרש. אמר להם, תראו, כמו שהתחתנתם, היה מסיבה, היה אוכל, היה שתייה, היה לאש, היה כיף, שירי, מוזיקה. אתם צריכים להיפרד גם כן בתופים ובמחולות. עשו סעודה. בסדר. הלכו, היי, התחילה את המסיבה, מסגר לו כוסית, יאללה, לחיים, הרב אמר, הרב אמר, לחיים, לחיים. שותים, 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 הוא כבר נהיה ככה, מצב רוח על הכיפה. אז אני מצפה לכם את הסיבור, אנחנו נדון על זה. אומר לה, שמיעי בנתי, קחי מה שבא לך פה, מה שהכי, לא חפצים בבית, יקרים וזה, חפץ הכי יקר תקחי. וואה, הוא נרדם. בבוקר הוא מתעורר, מסתכל ימינה, מסתכל שמאלה, הוא לא רואה כלום. הוא אומר, מה זה הקירות האלה פה? הוא רואה את אשתו, הוא אומר לה, היי, אתה עוד פה? איפה אני? אמר לו, אתה אצל אבא שלי בבית. אמר לו, מה זאת אומרת? אמר לו, תגיד, אתה לא אמרת לי שאני אקח את החפץ הכי יקר לי? לקחתי את החפץ הכי יקר לי. חזרו לרבי שמעון בר יוחאי. אמר להם ככה, זה המעשה, ברך אותם וזכו לברי בטן. עד כאן הסיפור. ועכשיו אני אקרא לכם את הסיפור, מה שהיה באמת. מדרש שיר השירים, רבה, פרק א', למד א'. נגילה ונשמחה בך, תמן תנינה שם שנינו. נשא אדם אישה ושהה 10 שנים ולא ילדה, אינו רשאי להיבטל. אמר רב אידי, מעשה באישה אחת בצידון, ששהתה 10 שנים מבעלה ולא ילדה, אתון גבי רבי שמעון ברוך הבאו לרבי שמעון רשב"י, בעל למשתב כדין מדין, רוצים להתגרש זה מזה. אמר להון, אמר להם רבי רשב"י, חייכון, כשם שנזדווגתם זה לזה במאכל ובמשתה, חייכם כך אין אתם מתפרשים זה מזה, אלא מתוך מאכל ומשתה. הבאתם עד לפה? לא רוצה הרמית? כבר הבנו את הרקע. הלכו בדרכיו ועשו לעצמן יום טוב, ועשו סעודה גדולה. ושיקרתו יותר מדי, נתנה לו כוסית ועוד כוסית. כיוון שנתיישבה דעתו עליו, דרך אגב, שימו לב לכל מה כל מהלך שקורה פה, אנחנו נלמד מזה שיעורים לחיים. נתנה לו, התיישבה דעתו עליו, אמר לה, כן, אחרי שאתה, ביתי, איכן אני נתון? אמרה לה, בבית אבא. אמר לה, מה לי לבית אביך? אמרה לו, ענתה לו, ולא ככה אמרת לי בערב, כל חפץ טוב שיש בביתי, תלי אותו, ולכי לבית אביך, אין חפץ טוב לי בעולם יותר ממך. הלכו להם אצל רבי שמעון בר יוחאי, עמד והתפלל עליהם ונפקדו. ללמדך, מה הקדוש ברוך הוא פוקד עקרות? אף צדיקים פוקדים עקרות? והרי דברים קל וחומר, זה לא נגמר פה. ומה עם בשר ודם על שאומר, שאמר לבשר ודם שכמותו, אישה אמרה לבעלה, אין לי בעולם שום דבר רק אתה, אין לי חפץ בעולם הזה יותר טוב ממך. נפקדו, ישראל, עם ישראל, המחכים לישועת הקדוש ברוך הוא, בכל יום אנחנו אומרים, אין לנו חפץ בעולם טוב, רק אתה. על אחת כמה וכמה שאנחנו נפקד וננצל. הווה נגילה ונשמחה בך. עד כאן זה המדרש. תגידו לי, אני רוצה לשאול שאלה. יש לכם שאלות על המדרש? יש, אני אפשר. יאללה, תשאל שאלה. למה לא יש להתפלל עליהם? למה? יפה. שלחת אותה מסיבה, שתייה, חזרו. אם זה היה תלוי בברכה שלך, שיהיה להם פרי בטן, תתפלל על ההתחלה. שנייה, רגע, שאלות, עכשיו שאלות. למה לא זה? עכשיו שאלות.
כן. יש פה איזה בעיה. לרבות התרקחו, זה למה. משהו פה לא ברור. כן. הרי ההלכה אומרת שאם אשתך לא יכולה ללדת, אם אישה לא יכולה ללדת ילדים, אתה צריך לגרש אותה אחרי 10 שנים. כן. אבל מצד שני, אם הקדוש ברוך הוא כן בכל אופן אחרי 10 שנים, כן נתן להם פרי בטן, אז אולי זה לא צריך לך לגרש אותה. אולי אתה יכול להישאר איתה עוד 10 שנים, עוד 5 שנים, עוד 7 שנים אחרי זה, ופתאום הקדוש ברוך הוא... זאת אומרת, אתה אומר 10 זה לא מספר שחייב. תחכה עוד קצת, אולי זה יבוא. אולי זה יבוא. אוקיי, שאלה טובה. שאלה טובה. בוא נחדד את השאלה שלך. האם בזמננו אתם מכירים סיפורים של אנשים שאין להם 10 שנים מדהים ומתגרשים? כן. שמתגרשים? שלא מתגרשים. כן. שמתגרשים יודעים, שלא מתגרשים. כן. שלא מתגרשים. זה הרוב. הרוב לא מתגרשים? אז הם עוברים על דברי חכמים? לא. זה משנה, מסכת כתובות. לא, לא חייב. כתוב, צריך לגרשה. צריך. כן. חייב לקיים מצווה, מה זה? למה? אני אדון בזה. למה? יש מצווה, פריה ורבייה. זה על הגבר. התורה מבינה, המשנה מבינה, שאישה יכולה להיות עקרה וגם גבר יכול להיות עקר. בסדר, אז אם הוא עקר, תלכי תלדי למישהו אחר. אבל זה לא מצווה לאישה. לא טוב ברע. בסדר, אבל היא יכולה להיות שותפה טובה למישהו אחר. למה היא צריכה להתקע איתו? מסכן הוא עקר. מישהו לא יקטר טוב ללכת אישה אחרת. יש מספיק נשים בעולם, 95%. מה אתה רוצה להגיד בזה, שמה? היא לא צריכה לעזוב אותו. כל אחד יגיד את זה, לא יהיו ילדים בעולם. למה? אבל זה קורה כמה... רבותיי. היום בטכנולוגיה של היום הוא יכול לקחת עם הזה, לקחת עם הזה, ללכת לעשות הפריאנו, וגם את הילדים... אז אתה אומר, אין מה למהר גם אחרי 10 שנים. אני אומר כן. לא, יש עוד פתרונות, אלטרנטיבות שאפשר לעשות אותם, שהזוג יישאר ביחד. הפריות, שורה תחתונה, להיפרד או לא? המשנה אומרת 10 שנים ילדים, זה, תגע. פה אחרי 10 שנים, אם 10 שנים כל כך טוב להם ביחד, למה שהם יפרדו? תגיד, במשך 10 שנים אתה חושב שהם לא הלכו לרבנים? נו, הגיע 10 שנים, שום דבר לא זז. יש רבנים גדולי העולם שלא היו להם ילדים. יפה מאוד, אני מגיע לזה, מי? אדוני, רגע, אברהם אבינו. יפה מאוד, נועם, כל הכבוד. נועם, השם ישלח לך זיווג טוב השנה. מורי ורבותיי, אנחנו נגיע לזה, הרבי מלובביץ' 60 שנה היה עם אשתו, לא התגרש. איך זה יכול להיות? חזונים גם, כן. חזונים, בסדר. שאלה ראשונה, למה רשב"י לא בירך מיד? גם אברהם אבינו גירש את שרה. נכון. אבל נגיד שזה מצווה דרבנן, שהוא לא חייב, והוא רוצה שמר, בסדר, אפשר להגיד, בזמננו, אתה רואה שרבנים גדולים לא שמרו את ההלכה הזו. אוקיי, בסדר, אם אתה מלמד אותו, הוא כמו הבן שלך, אני מסכים, אוקיי. אהרון, מה רצית להגיד? רצית להגיד משהו, אהרון? אוקיי. אז שאלה ראשונה, למה רשב"י לא בירך מיד לזרע חמקה, אם הכל היה תלוי בברכה שלו? מה בסעודת הגירושין הזו, שימו לב לפרטים, מה בסעודת הגירושין הזו פתחה את הפריון, את מזל הפריון? מה? אומר לנו אבירן, האהבה. מורי ורבותיי, רשב"י עשה להם פה תרגיל. הרי הוא יכל לברך, מיד כשבאו. מה אתם רוצים? ברכה? אין שום בעיה. שבו, אי רצון, לשם ייחוד, לא יודע, ברכות של רשב"י, במקום, השם קבל. כצדיק גוזר, קודש ברוך הוא, מקיים. רשב"י קודם כל רצה ללמד אותם שהכל תלוי באהבה. הם היו צריכים לחדש בעצם את הקשר הזוגי שלהם. כמו שהיה לפני החתונה. כל ההתלהבות שדיברנו עליה בשבוע שעבר. איך אומרים? לעלות בליבם את חסדי אהבתם הראשונית. נקרא לזה ככה. את ראשית אהבתם. למה במקום להגיד להם איך תתגרשו את עשו סיבה, לא להדריך אותם איך כן לאהוב אחד השני וכן להם? במה שהוא אמר להם, אתה שואל שאלה טובה, במה שהוא אמר להם ובמעשה שהם עשו, הם היו צריכים לעבור את זה בפועל. תראה, למעשה הזוג הזה נפקד, כי הם בעצם פתאום גילו, נקרא לזה בלשון ציורית, מעיינות חדשים של אהבה. 10 שנים היה יבש, תראו איזה טיפוס יבש הבעל הזה, בואו ננתח אותו קצת. עוד רגע נגיע לזה. תראי, האישה הזו בחרה בבעל כחפץ הכי יקר שלה. מה היא ראתה פה? היא אין לה ילדים. אתם חושבים שהאישה לא רוצה ילדים? חבר'ה, ילדות קטנות, ראיתם במה הן שחקות? הן לוקחות עגלה, שמות בובה, יש להם טבע מגיל צעיר רוצה ילד. הילדות שימו לב בבית, לוקחות את הכיסוי של אמא, שמות מודדות מול המראה. איך שאני אמא ואני ילדים שלי ג'ה, ואני ילדים שלי ג'ה, ואני אעשה להם ככה. מילדות, הן רוצות ילד. הן רוצות תינוק, זה טבוע בהם.
האישה הזו אין לה ילד מבעלה. מה היא אמרה לו בעצם? תשמע, האהבה שלי אליך לא תלויה בדבר. יש הריון, אין הריון, יש ילדים, אין ילדים. אני לוקחת אותך. תגידו לי, מי לדעתכם, תחשבו טוב לפני שאתם עונים. מי לדעתכם הגיבור בסיפור הזה, במדרש? מי הן הדמויות? האישה, הבעל והרשב"י. מי לדעתכם גיבור הסיפור? רשב"י, האישה או רשב"י? רשב"י. רשב"י הגיבור. רשב"י הגיבור, למה? הוא גיבור, תמיד היה גיבור. אבל למה הוא גיבור בסיפור? בזכותו, זכות הצדיק, אתה אומר. אוקיי. מישהו חושב אחרת? האישה. האישה. הרוב פה אומרים האישה, אני באמת מעניין אותי. ירים יד מי שחושב האישה. אתה אמרת רשב"י, אתה מחליף האישה? מותר לך, מותר לך. אני מסכים איתכם. הבעל. האישה היא הגיבור. בדיוק, שימו לב איך המדרש מתחיל. מעשה באישה אחת. רבותיי, אתם, מי דאג בסוף של דבר, היוזם, שבזכותו נקרא לזה כך, נתברכו וקיבלו ילדים? האישה הזו שלא ויתרה. האישה הזו שלקחה את בעלה. האישה, הסיפור מתחיל בעצמו, מעשה באישה. היא אקטיבית, הבעל ברד. הוא פסיבי. היא משקעה אותו, היא מאכילה, היא עושה הכל. הוא אומר לה, אחרי שהוא נתפס, הראש שלו נרגע, זה שיעור לנשים. אישה עושה טעות, כשבעלה בא מהעבודה, מתחילה לבלבל את המוח. טעות פטלית. קודם כל, תני לבעל איזה כוסית יין, תני לו איזה ארוחת צהריים, ערב, תן לבן אדם לאכול, תרגיע אותו. לא ייתן לך כלום. הוא רק יצעק, יתעצבן, ומריבות, זה מתכון למריבות. אישה שבאה לבעל שלה בדרישות, איכשהו נכנס לעבודה, אחרי עבודה, עם כל הלחץ, מתכון למריבות. דבר ראשון, תני לו להירגע. לנשום. לא לדבר על כלום. אחר כך, ימכור את האוטו שלו, ייתן לך מה שאת רוצה. את הדבר הכי טוב שלו ייתן. זה הטבע שלנו, של הגברים. תראו, האישה, הוא בעצם רציונליסט נקרא לזה. יש לו שכל ישר, היגיון פשוט. גירושין? יאללה גירושין. הרי מה אומר לה? תקחי מה שאת רוצה, נכון? אתם חושבים, מה הבעל? הוא רצה גירושין או לא? רצה. הוא הסכים לזה. הרב אמר, נגמר. הוא השלים עם זה. השלים. הוא לא נלחם עליה, נכון? מה? אהבה הייתה שם, אין לי ספק. הם חיו ביחד 10 שנים. אבל הרב אמר, אז בוא נפרק את החבילה. האישה מה עשתה? לא ויתרה. היא מראש התוכנית שלה מההתחלה לשקר אותו בשביל לקבל, לעשות איזשהו מהלך פה. גיבורה, גיבורה גדולה. תראו, זה הטבע של כולנו. האיש, אגב, איך אנחנו חושבים? שכל ישר. היגיון פשוט. האישה זה תמיד לב, רגש. הכוח שלה זה במעשים. היא מוכנה, איך אומרים, לנקוט בכל אמצעי על מנת לשמור על הבית השלם. תראו, הזוג, לנו דעתי, לפי מה שנראה, פעל בחוכמה גדולה. מה החוכמה הראשונית שהייתה לזוג? ללכת לרב. לא כל זוג לצערנו הולך לרב. לשמוע מה דעת תורה, ריבונו של העולם. חבר'ה, אנשים הולכים לייעוץ, משלמים הון תועפות. איך אני יודע את זה? הם באים אחר כך לספר לי. אני מכיר מישהו, אחד לפחות, שהיה משלם $120 לשעה. לייעוץ? לייעוץ. שבועי. הוא עובד בהייטק, הוא יכול, he can afford it. כמה זה 120 כפול 4? 400. יפה, בערך $500 בחודש. חודשים על גבי חודשים, מאות דולרים. ובסוף מה נתנה להם עצה? תתגרשו. באו לרב, והרב ברוך השם חיבר ביניהם, ונולד להם אז עוד 2 ילדים. זה דעה א' של אוניברסיטה, שלא פוסל, יש לפעמים חוכמה גדולה באוניברסיטה שהיא לוקחת קצת מהתורה.
ויש דעת תורה. דעת תורה זה ניצחון. בתנאי אחד, שאתה באמת הולך במתווה שהתווה לך הרב. אם אתה בא לשמוע שזה יתאים לך לאג'נדה, אל תבוא בכלל, אל תבזבז את הזמן. כמה הם שילמו לרב דרך אגב? זירו. מה? זירו. יפה אמרת. גם לא חי שקלים. אבל זה גם בעיה. סיפור אמיתי? אתה עוד לא הבנת מי הדמויות. בדידיה ועובדה. זה גם צער. בדידיה ועובדה. חכם אבירן. יש להם ילדים והם שונים אחד בשני. לא, לא. עכשיו הם הולכו, התנאי ש... לא רוצה להגיד מי היה, התנאי היה שהרב נתן להם. חייבים לשמוע לו. לא שומעים, לא רוצה להתחיל איתכם לדבר. כי זה בזבוז זמן. אם אתה לא מוכן ללכת לפי התנאים שאני לומד אותך, על מה אתה בא לפה בבלי את המוח? אין לי זמן. אתה חייב, אתה מקבל ואתה חותם שאתה הולך לפי הכללים. זה עבודה. תלך לעבוד עם זוג, זו עבודה אינטנסיבית. יום יום, ולבדוק, ועזוב את הטלפונים כל שני וחמישי, ההתחלות תמיד היו קשות. זה לא עבד טוב בהתחלה, אני כבר מודיע לך. והוא לא שומע, והיא לא שומע, והיא בוכה כל הזמן. יש שם הרבה עניינים. בכל אופן, הפעולה הנכונה והטובה ביותר, ללכת לרב, תשמע את דעת תורה. התורה זה, איך אמרנו, המניואל שבוע שעבר, תפריד, לא תפריד, איך אמרנו? יוזר מניו, כן. ההוראות הפעלה הנכונות ביותר להגיע לשלמות. תראו, הרקע לסיפור הזה שלמדנו זה הלכה במשנה ביבמות. לא בכתובות, סליחה, ביבמות. כתוב שם שעשר שנים ללא ילדים, גבר שהוא חייב בפריה וריביה, צריך לגרש את אשתו להתחתן להביא ילדים. בדורות האחרונים, כבר אומר לכם, לא הקפידו על זה, לראו... ערך רבי מלובביץ', כמו שאמר נועם, והוא צודק, 60 שנה עם אשתו לא גירש אותה. כתוב איזה בכתובה? לא כתוב בכתובה, אין לך זמן שם. האישה משקרת את הבעל שלה, נותנת לו דרינקים שישתה, למה? זה נראה כמו איזה תכנון מראש. יש לה תוכנית פה. היא יודעת שהבעל ירגע, היא כבר מכירה אותו, לא מהיום, כמה זמן מכירה אותו? 10 שנים. 10 שנים. היא לא תקבל כלום, היא תקבל אחרי שהיא רגועה, שהיא שתה. מורי ורבותיי, כך גם בתורת השם, הרי זו כל המדרש הזה מדבר על היחסים בין בעל לאישה, בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. כשהקדוש ברוך הוא אומר לנו שצריך לחדש איתו את האהבה, זה דבר על בסיס יומי. כתוב בספר ישעיה, נכון? בספר חפתת. אדם צריך מאוד מאוד להיזהר כדי שיהיה אהבה בינך לבין השם, שלא יהיה מצוות אנשים מלומדה. מה זה מצוות אנשים מלומדה? כולם מכירים את המשפט הזה. מי מצוות אנשים מלומדה? ואדם בא לתפילה, שם על אוטומט. קורא תהילים, על אוטומט. קורא חוק לישראל, על אוטומט. זו טעות בחיי הנישואים וטעות בתפילה וביחסים שלנו בין הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא אומר את זה בפירוש. יען כי ניגש העם הזה בפיו ובשפתיו כי בדוני וליבו רחק ממני ותהי ראתם אותי מצוות אנשים מלומדה. על אותו מעט, הוא כבר רגיל. ואהבת אדם מלך וכל לבך אמרם שלך ועל מרדך והיו הדברים דבר בני ישראל ותהלם עשו להם ציצי לקבל אתם. הוא כבר חושב על הביזנס, מה עשה עכשיו, הוא יש לו משחק כדורגל אחר כך. הוא כבר לא פה. הוא כבר אמרי, 18, עמידה, הוא כבר אמרי, הוא בכלל לא בתפילה. התפילה כזו לא מתקבלת. יש לך שרה על שבת התפילה? יש. אבל איך אתה רוצה שהקדוש ברוך הוא ייתן, יעשה למענך? התפילה לא צריכה להיות על אוטומט. תבין כל מילה. מה המשך של הפסוק שם? אומר השם, אתה עושה לי ככה? זה אהבה שיש בינינו? אני גם לא אוהב אותך. לכן הנני יוסף להפליא את העם הזה, להפליא כפות. והפלא ופלא, ועבדה חוכמת חכמיו, ובינת נבוניו תסתתר. גם שהוא כבר חכם, הוא יפסיד. בואו נראה איך כל זה משליך על חיי הנישואים שלנו. על כל אחד ואחד בבית. מורה ורבותיי, כשדברים הופכים לשגרה סתמית בחיים, החיבור אינו פרה ורבה. אתם רוצים פריון ופריה וריביה? בחיי נישואים צריך לחדש כל יום, כמו בתפילה ועבודת השם. אני אקרא לכם עכשיו שני ציטוטים מדהימים שמצטטים אותם לכל בחור שבא לקבל הדרכת חתנים.
מי שקיבל את אחד החתנים, מסתמה, קיבל את הציטוט הזה. הציטוט הראשון, דברי החזון איש. זה שיעור לחיים. הוא אומר החזון איש, טבע האישה להתענג על חינה בעיני בעלה, ואליו עיניה נשואות. שמעתם מה אומר החזון איש? אני חוזר עוד פעם. כל אחד פה שיושב, יש לו אישה בבית. או מי שיתחתן בעזרה שמתהיה לו אישה בבית, תכניס את זה טוב טוב לראש. טבע האישה טבע, זה טבוע בה. להתענג על חינה בעיני בעלה ואליו עיני הנשואות. מה הפירוש המשפט הזה? האישה מתאפרת, מתלבשת. יאללה, בוכנה? היא מחכה שתזרוק לה איזה מילה. תן איזה משהו על הבגד. נו, כמה, חכים, יאללה, לאוטו. נכנסתם, יצאתם, חזרתם, מילה לא אמרת. היא מתאפרת שתגיד לה משהו, מתרגשת שתגיד לה משהו. האישה מבשלת, מכינה, עושה, מנקה, תורה. ילדים, תורה אחת, מפה עד להודעה חדשה. מילה תגיד, אמרת? הטבע של, היא עושה את זה בשבילך. אתה לא זורק, אתה מייבש אותה. אתה גומר אותה. הניסויים האלה לא פרים ורבים. זרוק מילה, אל תהיה קמצן במילים. זה בחינם. אומר הסטייפלר, זה הציטוט מספר 2. באופן יותר חריף. הוא אומר, שימו לב, כי עיקר תקוות האישה בעולמה שיהיה לה בעל אוהב אותה, וכאשר רואה שזה אינו, כמעט שקרוב הדבר לפיקוח נפש ממש, על היותה גלמודה כאלמנה חיה. כל אחד שיש לו בבית אישה, ולא מבין שאשתו בסך הכל רוצה שיאהב אותה, הוא לא הבין את מהות הנישואים. עשו פעם סקר ובדקו, שאלו נשים, מה הייתם הכי רוצות שהבעל יעשה בשבילכם? ייתן לכם. מה אתם חושבים שאמרו? הרוב המוחלט אמר, שידבר איתי, שיקשיב לי, שיש שיחה. לא כסף, לא אוטו, לא בית, לא שום דבר. שיקשיב לי. רבותיי, צריך להראות חיבה, להראות אהבה כל הזמן. על חוב. או, אומר, ברוך, יש להם פה כמו רדיו, אני כבר מגיע לזה, ודווקא בגלל זה, תקשיב טוב. תקשיב טוב, כיוון שאמרת, אני אגיד את זה עכשיו, תכנתי להגיד את זה אחר כך. כתוב, הוא אמר, אני אמרתי, התורה אומרת, החכמים אומרים, תקשיב לאישה, תדבר. תדבר, תקשיב, זה מה שהן מבקשות. אז הוא אומר, תן, יש להם פה כמו רדיו. לא, זה לא המצאה של ברוך, זה מראה כבר אומרת. תקשיב, אין אישה, אני אגיע לזה, אין אישה מתקנת אלא בירך חברתה. לא לגרום לה לקנה. אתם יודעים שאישה יכולה לקנה בחברה. אתם יודעים שאישה יכולה לקנא, תסבירו לי איך זה, בטלוויזיה? אתם יודעים שיכולה אישה לקנא בטלפון? אישה יכולה לקנא במשחק כדורגל שלכם? איך היא יכולה לקנא בזה? תסבירו לי מה הכוונה. מה? כולכם אמרתם נכון. כולכם אמרתם נכון. תראה איזה מסירות נפש לו למשחק כדורגל, לא מפסיד. הוא כל יום ראשון בערב הולך, הלוואי שתייחס אליי ככה. הם מדברת איתו, אז הוא מסתכל בטלוויזיה, אומר לה, מה? כן, בטח, שנייה, זה טיפה הצדה מסתירה. כן, מסתירה לי. הוא בטלפון, ניקח את שלך. היא מדברת איתו, אתה יודע, וכך וכך העניין. אז אומר לה, כן, מה זה, כן, נכון. מה? כן, אני לא סבל, מה זה? אני לא יודע מה היא אומרת בכלל. היא מקנה בטלפון. למה אתה נותן צומי עכשיו למה? לטלפון, לטלוויזיה, למשחק, איזה מסירות נפש. חבר'ה, אתם באים, טקסטים, כל שנייה. אתם יודעים, לפני המשחק, אתם מקבלים, הודעות.
כולם משחק כדורגל, למה הוא לא שולח לי ככה הודעות? למה אין לו מסירות נפש כזו אליי? תדעו לכם, היא מתקנית לא רק בירך חברתה, בכל מה שאתה נותן לו צומי. כואב להם הלב. כואב להם? זה הטבע שלהם. היא אומרת, הלוואי שייתן לי. עכשיו נלך למה שברוך אמר. לא, אתה אומר לה, נתתי לך צלע, תרגיל. יכולה לבוא למשחק, לא יודע מה היא תועיל, אבל בסדר. תראה, תדעו לכם כלל, הנה אני אומר לכם כלל, תקשיבו טוב טוב. אבל אם הגבר ייתן לאישה את הזמן שלה, אז היא גם לא תשחרר ממנו בזמן שלו. אה, לפעמים היא תרגלות, אחר כך היא דורצות עוד יותר. לא הבנתי, לא הבנתי, תחזור. מה שאלת, מה אמרת? אני אומר שגבר, בהתנחת חתן אמרו לנו את זה. כן. שאתה יכול לתת לאישה חמש דקות ביום, אבל החמש דקות האלה, היא יכולה לעשות לה את כל השבוע. אני מסכים, אבל תקשיב טוב. זה לא צריך לי... כן, אבל לא צריך לצמצם בחמש דקות. גברת, אני בבוקר דיברתי איתך חמש דקות, עזבי אותי עכשיו בשקט. נכון. תדעו לכם, העונש הכי גדול לאישה זה שהבעל לא מדבר איתה. מוריי ורבותיי, הנה עכשיו נכנס פה פיצות ממיטאון פיצה, ספונסרינג הבית היהודי. העונש הכי גדול, למה? אתם יודעים למה? אומרת הגמרא, 10 קבין של שיחה ירדו לעולם. 9 נטלו נשים ואחד, כל העולם. יש אומרים שגם את העשירי גנבו. אבל מה, מה, מה זה אומר? מה זה? סתם סיסמאות. אומר שהאישה, מה היא? היא פה, דיבורים. היא רוצה לדבר הרבה, היא רוצה שמישהו יקשיב לה. אם הגמרא אומרת לך, זה לא בשביל לגלג על האישה. היא בשביל להגיד לך מה הטבע שלה. משמע, עניין הדיבור והשיחה הוא חשוב מאוד. רק מה, הגבר, אנחנו מה, קצרים בדיבור. גבר לא מלך בדיבור. טייק טק, סגור עניין, גדימה. ראיתם פעם, אתם זוכרים מה שלמנו, אישה זה רגש, הגבר זה שכל. אתן לכם דוגמה. אישה הולכת לקנות בגדים. היא בדרך לחנות, לקניון, היא כבר מדמיינת מה היא הולכת, לאיזה חנויות היא תלך. כשהגיעה לקניון, נכנסת לחנות, איזה יופי, כל בגד שם אומר לה, אני, בואי, כל בגד מתאים לה, כל זה בשבילי. והיא כבר מדמיינת שהיא מתאמת, יש לה מראות מכל כיוון, והיא כבר מדמיינת לה, ככה נלבש וככה נראה, וככה נצעד לתוך החתונה ולתוך המסיבה, יש אנשים מזמינים אותך מסיבות ואירועים, ואני אהיה ככה ואני אראה להם מה זה, ואני אראה, זה יותר יפה לי פחות, היא חייבת למדוד את הכל. גבר נכנס, כבר יש לו כאב ראש, הוא צריך ללכת לקנות בגדים. וכשהוא הולך, חולצה, נכנס, טק טק, מתאים, הולך הביתה. תגידו, אתם זוכרים מה לבשתם ביום חמישי שעבר? מי זוכר? מי זוכר מה הוא לבש אתמול? למעט כאלה שלובשים את אותם בגדים כל השבוע. אני לא זוכר מה אכלתי צהריים. אני אחשוב קצת, אולי אני אראה זה. הם זוכרות מה הם לבשו לפני 15 שנה בבר מצווה של ינקלביץ'. אם את גבר אחד זוכר, את תלך פרס. אין ציוד כזו. ואני חותם לכם שכל אישה ואישה שיושבת לכם יודעת בדיוק מה היא לבשה. או שיש לה ארון גדגלים פוצץ ואין לה בגדים. פוצץ, דוחקת אותך, כל פעם מצמצמת לך. כל פעם אתה רואה שאצלך מצמצם. רבותיי, נשים זוכרות כי זה חשוב להם, זה רגש, אנחנו מפספסים פה את הרעיון. יש להם עניין הרגש מאוד מאוד חשוב, הקשבה, תן הערה על הבגד, שחק אותה, זוכרים אמרנו פעם שעברה? תגיד, איך זה, מה אתה אומר? לא יודע, לאירוע הזה, זה לא עכשיו סתם, אתה לא באמת, אנחנו מבינים בזה בינינו. יפה, לא יפה, מה זה, הכל יפה. תנסי את ההוא הקודם, לא הקודם, חוו דעה, מה זה משנה? בסופו של דבר, תעשה כנראה מה שאתה תאהב, כי זה חשוב לה. ותן את הדעה. אתם יודעים שבחיים נשואים צריך להיות שחקנים? הרבה פעמים. צריך להיות גם פעמים, הרבה פעמים חרש, אילם ועיוור. למדנו, זה לא צריך להיות. לא כל הזמן חשוב, חרש, אילם ושוטה. זה מוכן, לצערנו. מורה ורבותיי, תדעו לכם כלל, כשלזוג טוב ביחד, הכל טוב. אפילו יגורו בצריף. מי גר בצריף והיה מאושר? בתבן? רבי עקיבא. רבי עקיבא רחל. היה איש גבר,
הייתה לו אישה, בת של מולטי מיליארדר. עזבה הכל, בשילות עם בעלה, לגור בצריף, התקשו, לא היה להם שמיכה, היה להם קש. אולי שמיכה בעצם הייתה להם, בא מישהו, נדמה להם אליהו וכו', והסיפור ידוע. בוא נע, היא מולטי מיליארדרית, איך את הולכת לגור במקום, אני תשאלו אותי היום, לך תשן לילה אחד במטבן, פה באמריקה, אני לא חושב שאני מסוגל. רק לחשוב על הג'וקים, ועל העכברים, ונחשים, והוא, כל מיני בעלי חיים. גברות? רות המואביה גם הייתה יכולה לחזור אחרי שהם הרגו את בעלה. לא הרגו את בעלה, שבעלה מת ב... שלחה אותה לגורן, אבל היא שלחה אותה לגורן, היא שולחה לאחד. לא, אבל רות לפני כן, שהיא הלכה אחרי החמה שלה, היא אמרה לה, חזרי, הייתה יכולה לחזור... מה שאנחנו רוצים להגיד פה, מה שאנחנו רוצים להגיד פה מאוד פשוט. הם היו עשירים מאוד, אבל היא הייתה ללכת איתה ולא היה להם שום דבר. היא הייתה, הם היו הבנות של עגלון. עגלון היה מלך. היא הייתה אשת אמת, רות הייתה צדיקה גדולה מאוד. היא סבתא של הרבה אנשים שאולי יושבים פה בחדר משבט יהודה. תקשיב טוב, אישה זה רגש, לכן מי בוכה יותר, גברים או נשים? הגברים בוכים בלילה. אתם יודעים, נשים בוכות בלילה? בוכות. וגם ביום. כל דבר קטן יכול לגרום להם לדמעה. גבר הוא יותר בפוזה של לא מרגיש אותי. לא עושה לי את זה. בוא נה, בכית בסרט, אה? לא, זה... הוא לא יודע. נכנס לכל בעין. גבר, הוא יראה את אשתו מכל דבר. מה היא כל דבר קטן ברוכה? תגידי, מה? היא מתרגשת. היא מפחד להגיד לה דברים שלא תבכה. יש נשים רגישות מאוד. מי שרוצה, הלכו אחד-אחד, לקחת פיצה, אחד-אחד. הלכו אחד-אחד, בבקשה, לא כולם ביחד. תלכו לפי הסדר, תלכו לפי הסדר פה וזהו. מורה ורבותיי, למה אמרתי, הגמרא אומרת, אישה דמעתה מצויה. אני הולך עכשיו להגיד לכם מה הלך פה. תקשיבו טוב, זה קשור מאוד מאוד לפרנסה של כל אחד ואחד מאיתנו. היום התורה תלמד אתכם, תפעל לפי זה, תראה, הפרנסה שלך יותר בקלות ובשפע. אם עד היום לא הבנת למה הפרנסה שלך בעייתית, הנה התשובה. הגמרא אומרת במסכת כתובות דף סמך ב' עמוד ב'. יש שם סיפור, תודה, יש שם סיפור על רבי רחומי. רבי רחומי היה, סיפור מפורסם, הוא היה יוצא מוצאי, שימו לב, יוצא מוצאי שמחת תורה, ללמוד בישיבה, נוסע לרחוק, וחוזר בערב יום כיפור, כמעט שנה בבית, רק הימים הנוראים היה בא, יום כיפור, ראש השנה, שמחת תורה, זאת אומרת סוכות, שמחת תורה, אשתו, שחררת אותו, לך תלמד תורה, חכם גדול, בסדר. כל שנה היא הייתה מחכה לו שיגיע. זה לא כמו היום, וואטסאפ, טלפונים, טקסטים, אין קשר. אם מישהו עבר במקרה באזור וסיפר שחייב וזה, לא רואה אותה שנה, טוב. יום אחד הלך שם לשנה ללמוד בישיבה, הגיע ערב יום כיפור. עכשיו, ערב יום כיפור הזה, כנראה הוא התכונן לחזור הביתה, אבל היה לו איזה עיכוב. הוא עלה איזה מקום גבוה, לא יודע למה, להתמודד, ללמוד במקום שקט, על איזה גג. ואשתו רגילה כל שנה, הוא בא בשעה מסוימת, שעות הבוקר כנראה, צהריים, ערב יום כיפור. מסתכלת בחלון, הנה הוא בא, לא, לא, זה לא. הנה, לא, לא, זה לא. מי זה החמור על החמור שם? מי זה? לא, לא, זה לא. נכנסת, יוצא, נכנסת שעות ככה. היא רואה שהוא לא בא, התחילה לפקוט. ירד לדמעה, אומרת הגמרא, באותה שעה, נחתם על רבי רחומי הדין. מה קרה? איפה שהוא עמד, נהיה רעוע, נפל למטה, הכל קרס עליו, מת. בדמעה שלה, מת. הרגה אותו. תשאלו מה הרוויחה בזה. תלמד בוכה. למה דנו אותו? כיוון שאדם שמצער את אשתו, נחתם עליו הדין. בסדר, אבל הוא עשה את זה לשם שמיים. עכשיו תקשיב טוב, זה לא משנה. צדיק, מדקדקים איתו עוד יותר. אישה בוכה, שעה קשה. האישה, תראה, היא דאגנית מאוד. תקשר, תרים טלפון, אני בא, אני בדרך, יצאתי, הגעתי. אני ב-99, אני בוולמרט. תגיד, אני פה, מה זה משנה? תעשה טקסט. היה לי איזה אחד פה, לא משנה, לא יהודי. לא שמע, אמרתי, הוא היה אצלי בבית, ואני מקבל טקסטים מאשתו, תגיד, סו אין סו אצלכם?
זה נמצא, כמה פעמים, האישה צריכה לשאול אותי איפה הוא, למה הטלפון שלו באוטו, או שכח בבית, הוא בכלל לא עולה בדעתו שהוא צריך טלפון שמתקשר עם אשתו. מה התוצאה? עזבה אותו. הוא לבד עכשיו. וכמה שדיברתי לא עזר. קח את הטלפון, תקשר, תעשה טקסט. אישה דואגת כל הזמן. נעלמת עליה לכמה שעות, היא שומעת, אמר, וואי, וואי, יו, אולי זה, מה קרה? היא נכנסת ללחץ. היא חושבת שאתה קשור לאותו אירוע. אתה חושב שאני מגזים? לא מגזים בכלל. כמה פעמים זה קורה לנו? שאנחנו חושבים, יו, רק שזה לא יהיה אשתי, יו, רק שלא יהיה לילדים, יו, רק שלא, יו, וואי, וואי. כל הזמן, אתה שומע פה קרוב. האישה תכפיל את זה פי כמה. מורה ורבותיי, זה פוגע ישירות בפרנסה. למה? על פי מושגים קבליים, נקרא לזה ככה. יש לנו, תזור לכם, השפע יורד מהכתר, שזה למעלה, למלכות. אישה היא מלכה, אני חושבת מלכות. בעל זה יסוד. המלכות למטה. מכתר יורד שפע למטה למלכות. יש לנו כתר, יש לנו חוכמה, בינה, חסד, גבורה, תפארת באמצע. יש לך נצח, הוד, יסוד, והמלכות זה הלמטה. היסוד זה הגבר שהוא המשפיע, ומלכות זה האישה, היא המקבלת. הוא הנותן, היא המקבלת. ברגע שהאישה בוכה נפגם בספירה של המלכות, השפע מהכתר לא הגיע למלכות, נפרץ. נגמר הסיפור, פגעת בעצמך. למה? אתה גרמת לה לבכות. המלכות הוא יותר נמוך מהיסוד? כן, מלכות זה למטה. עכשיו, ברגע שפגעת באישה, פגעת בשפע שירד מקילו חורה מהכתר למלכות, והשפע כל יום יורד. כיבדת, שימחת את האישה, ספירת המלכות מוכנה לקבל, ככלי לקבל. אתם יודעים, לכן בחגים כתוב, תפנק את האישה, תן לה משהו, תן לה משהו. כל יום, זרוק מילה, כל פעם ששמח את השליחה, תבדקו אותי, לא תבדקו, תבדקו את חזל. תראו, בפרנסה שלך יש משהו כיף, משהו טוב, יש פרס, יש ממתק. באותו יום ששימחת את אשתך, במה? בטלפון, בשיחה, מילה, מחמאה, שיחקת אותה, כיבדת, משהו. ספירת המלכות מוכנה לקבל את השפע. מה שאגב? יש לי שם, אוקיי. תראו, הגמרא, עכשיו אני אגיד לכם משהו, לא תאמינו. יש גמרא, מסכת כתובות, דף סמך ב' עמוד א'. הגמרא שמה מדברת על כמה פעמים אדם צריך להיות עם אשתו. כמה פעמים אתם אומרים, עכשיו מזגו לי, היה לי קולה, מזגו לי עכשיו מים, אני צריך לברך עוד פעם? לא. למה לא? לא בירכת לפני כן. מה? אבל אני לא ידעתי שהוא ימזוג לי מים. מה? נכון, חזק וברוך, ברוך. לא צריך, אני דעתי גם עכשיו ייתנו לי או לא ייתנו לי, מה שבא, כל זמן שאני פה, אני יכול לשתות בלי ברכה, כבר בירכתי קודם. כמה פעמים אדם צריך להיות עם אשתו? כשאני אומר עם אשתו, כוונה מובורית, יחד, אינטימיות. אז הגמרא שאומרת, תמידי חכמים, שבת לשבת וזה. יש אנשים בעלי מקצוע. בזמנם היו, היה חברת הובלות, היה חברת נסיעות, מה זה היה? חמורים, גמלים, היו ספנים, כן, על זה הדרך. הגמרא שם אומרת, מה? הגמרא שם אומרת, חמר, לא חמר. שכן, חמר, לא חמר. יש גברים שהם חמרים. אבל כתוב חמר, מי זה חמר? לא כזה, כן. לא חמר, יש לו חמור. חמר זה אחד שלוקח מסעות על חמור. תעשה לי טוב, תקפיץ לי מפה לשם. קח לי את הארגז מפה לשם. אנשים היו הרבה חמורים. עד היום יש בשווקים מסוימים חמורים, עם עגלות או בלי עגלות, עושים קניות, מעמיסים, קח לי מקודה לקודה ב'. יש אנשים שהולכים ליריד, עובדים, הם היו באים פעם בשבוע הביתה. עובדים, ועם פרנסה הביתה. חוזר, חמישי, שישי, לא יודע. אז כתוב שחמרים צריכים לפחות לפקוד את האישה פעם בשבוע. יש גמלים. מה זה גמלים? גמל הולך למרחקים יותר ארוכים. יכול לסחוב מחסה יותר גדול. אחד לחודש. ספנים. זה מטריילר, כן. פור ווילרס. ספנים זה כל חצי שנה. ספנים, כן, שישה חודשים. עכשיו, תארו לכם עכשיו, זאת אומרת, תראו, חמר אחד לשבוע. גמל אחד לחודש. תארו לכם, אחד קיבל קידום, מחמר הפך להיות גמל. אחר כמה שנים, לא יודע מה.
יש לו אפשרות עכשיו ללכת לקנות גמל. או מישהו הציע לו ג'וב, יש קידום עכשיו. מה? יש יותר כסף. מסלולים יותר ארוכים. אבל הוא יהיה פעם בחודש בבית. מותר או אסור? הוא עד עכשיו שנים היה חמר. פעם שבוע. אתה חשבת אישה? יפה. אז כתוב, הגמרא אומרת גם רש"י במקום, שצריך להיות ברשות. ומה הגמרא אומרת כבר? אתה יודע מה תהיה? מה? התשובה של האישה? מה הטבע שלה להגיד לך? יש יותר כסף. הגמל יותר כסף, יותר פרנסה, יהיה בית יותר גדול, אפשר לקנות עוד דברים לילדים, אפשר לקנות עוד בגדים, אולי עוד תכשיטים. מה הגמרא אומרת? מה תהיה התשובה לפי דעתכם? תגיד לו, לך תהיה גמל, עזוב את החמר, או תישאר להיות חמר? לא, תישאר להיות חמר. אישה רוצה את בעלה יותר מהכסף. אישה יפה מאוד מוכנה להסתפק במועט, רק תבוא הביתה לפחות פעם שבוע. תפטר עליך, אני תראה אותך פעם בחודש. עזוב, לא צריך את הכסף. אני צריכה אותך! זה הטבע של האישה ככה. דרך אגב, מי שלא נמצא עם אשתו כמה שבועות, או אפילו חודש, זה חמור ביותר. תדעו לכם, זה מעיד פה שיש פה משהו משובש, יש פה משהו, יש פה בעיה ביחסים, יש פה דגל אדום. לא ייתכן לעולם שגבר לא עם אשתו תקופה כל כך ארוכה. למה זה קורה? אני לא מדבר עכשיו, אם מתמאה חס שלום, או יש חלילה איזה מישהו חולה או משהו כזה. כולם אומרים, הכל בסדר. הוא פשוט לא איתה. מה קורה פה? למה? למה זה קורה? תשוקה ירדה, אהבה ירדה, כל איזה זה בעיות. חבר'ה, אפשר לקום, לקחת לכם פיצה. נהיה גמל. נהיה גמל. רבותיי, זה נוגע למה שלמדנו היום על בני מריבה. מי שרב עם אשתו. יש לה אנשים, אתם מכירים אלה, הערות בונות. כל אחד נהיה לי קבלן. הערות בונות. איזה הערות בונות? כל יום הוא בונה, מעיר על האוכל, מעיר על הניקיון. על הכביסה, על הילדים. תגידי, למה אין פה, כל פעם אני בא, ביקשתי שתהיה פה מגבת, למה אין פה מגבת? ריבונו של העולם, לך תשים לבד. מה אתה מחכה לאישה? למה המברשת ככה? תעשה אתה. למה? ברור לך שרק היא צריכה לעשות. לא, אבל לפעמים זה מרתיח את הגבר, כי אתה אומר, אני עובד כל היום, למשל, אישה שלא עובדת. אתה כל היום עובד, אתה חוזר הביתה גמור, היא כל היום יושבת בבית, ובסוף אתה בא, אין כלום, אין אוכל, אין שום דבר, כניסה לא, אתה יודע. לא, חס ושלום, אתה לא מדבר מניסיון, אשתך אישה טובה. לא, אני אומר, כאילו רק מהמחשבה. אבל תקשיב, אתה צודק, אם אישה יש מצב כזה, שאישה היא כל כך עצלנית ולייזי, ודאי שצריכים ללכת לראות, יש פה בעיה. יש פה בעיה, מה את עושה כל היום בבית? אבל אתה רואה אישה שעובדת ומנסה ומשתדלת, ואתה בכל זאת מעיר, אני רוצה להגיד לך יותר מזה, יש נשים שגם עובדות. ועדיין יש לבעל הערות על ההתנהלות שלה בבית. אבל זה מקרים של כל יום. תראו לכם, הערות, במקום לקחת אותם לצד השלילי, קח אותם לצד, תבנה את האישה בערה טובה. אין לך עכשיו מגבת במטבח, או אין לך משחת שיניים נגמר, איך אתה יכול להגיד לי את זה בצורה יותר חיובית? ולא, אתה יכול להגיד לי בצורה שלילית? עכשיו נגיד שאתה רוצה שיהיה לך מגבת במטבח. ואתה רואה שזה לא עובד באופן קבוע. איך תגיד תעיר לה באופן חיובי? מי שיכול להגיד לי? פעם שזה והעיד, מה זה היה טוב? פעם שראית, אוקיי. תגיד לי, יש מגבת אחרת? אין מגבת, אתה רוצה מגבת. לא. שואל, יש מגיע בטח, סתם, בקטע של... בי לא תחשוב שאתה רומז בעקיצה. יש מצב, מה אתה אומר? כדאי, מה אתה אומר? כדאי שיהיו בטח, יש כאלה שהוא כאילו משחק אותה, שהוא עוזר. אומר, עוד פעם אני מגיע בטוב, אני אלך להביא, עזבי, אל תנוח יד. מה הבינה מזה? אין עקיצה גדולה מזו. אתה יכול להביא ולגיד, אני רציתי להגיד לך שזה בשבילך, שיהיה פה בשביל הנוחות שלך, ואתי לך מגיע בטח, שיהיה לך פה במטבח. בשביל המנוחות שלך להגיד. בינתיים אף אחד לא קלה על הממטרה. המגבות של הנביאה הכי יפה. לא. להגיד לה משהו, מה? תגיד לה. תגיד לה? תגיד לה בצורה כנה. לא היה אווירה, מרוב התלהבות. כמה תאריך את זה שהיא יהיה מאגבת בשבילך? שאתה רוצה בשבילך. אהה. אוקיי. אתה רוצה בשבילך. צריך להגיד לה, רני אומר, צריך להגיד לה, אלו, תביא מגבת. לא, לא בצורה כזאת, להגיד לה, תשמעי, תגיד לה. הייתי שואל.
הוא מפריע לי, אני בא לשטוף ידיים, אין מגבת, הרגת אותי. לא, לא, לא בצורה כזאת. אף אחד פה לא עלה זה, אתם יודעים מה חסר אצלכם? מה? זה הכל, כל הכבוד לנתי צרום. לך תביא וסתום את הפה. של מה אתה מעיר הערות פותח את הפה? זה יעלה לך ביוקר. מה שאלתי? מה שאלתי? שתבין. מה צריך לעשות? ואם שאלתי מה אומרים, זו שאלה מכשילה. תחשבו לבד. למה אתה צריך להגיד? גם רמסתי לכם, כל מה שתגיד זה הערה שהיא עוקצנית. לך תביא ושב בשקט. קרה פעם, פעמיים, שלוש, 10 פעמים. גם אם קרה מיליון פעמים, לך תביא מגבת. סיפור? זה סתם דוגמה. זה יכול להיות סדין שלא החליפה, מגבות במקלחת. תראו, רובנו באנו מעולם אחר, בדרך הנהגה שלנו. בעיקר אנשים שהתחתנו בגיל מאוחר, כבר יש להם שיטה מסוימת, יש לה דרך מסוימת. עשתה למעלה, עשתה למטה, מברשת ככה, היא עושה ככה, לא מועכת. זה לא שטויות. הדברים הקטנים האלה מרגיזים ומרתיחים. סתום את הפה ותעשה, שמה אתה חייב לדבר? אין מצווה לדבר. כתוב בזוהר הקדוש, מי שמדבר יותר מדי, יום אחד לוקחים אותו. למה? כל אדם מקבל מכסת מילים מסוימת. סיימת את המילים, לוקחים אותך. זה עובד גם בכיוון האחר. כמה שפחות דבר יותר טוב. אבל זה לא מה, מחובתך לבוא וכן להציף את הדברים, להגיד כן יש בעיה, כן תשקשיב, זה מטריף אותי. עכשיו, השאלה זה הטיימינג. אני שואל שאלה יפה, רגע, מעצבן אותי. מה, כל יום אני אסבול? אז יש זמנים. לא הזמן לדבר כשאין. קודם יש לנו בעיה, לפתוח אותה. עכשיו, כשהגיעו השבת, יושבים על איזה כוסית, לא יודע מה, מדברים, מה כיף, תגיד לה, אשתי בריאה, אשתי, אני אוהב אותך, הכל בסדר, אל תשכח את המגבות. לא, לא, תתארך, תתייחס אחרת. ברגע שאתה שם את המגבת ובא, ואומר, זה בסדר, אני כבר אשים את המגבת. מה אני מבינה? זה הבאת על העקיצה, למרות שלכת בבת, אל תדבר. מילים יעלו ביוקר. אף פעם לא התחרטנו על דברים שלא אמרנו. תעשה. יש דברים כל כך פעוטים שאפשר לעשות ולשתוק. תעשה. מה עושים עם העובדה שעכשיו מפריע לך איזה משהו והזיכרון שלנו, כמו שאמרת, הוא... כמו של דם. מה זאת אומרת? יש דברים עכשיו שאתה... אם שכחת, סימן שזה לא בגדיל. לא נכון. אם זכרת, סימן שזה בגדיל. מותר הרבה פעמים בדיל ויעבור, תעביר. זה ביג דיל, אבל באותו רגע אתה אוי ואבוי. אתה יודע, אם דבר כזה או אחר מרגיז את הבעל, זה אומר דורשני קודם כל על הבעל. אתה מתרגז, תעבוד על שער, תלמד קצת על הכעס. אתה מתרגז מדברים פעוטים, משהו אצלך במידות שלך פגום. אתה מוכן להרוס שלום בית על מריבה, אתם יודעים שאנשים הרבה פעמים, וזו טעות שאסור מאוד על פי ההלכה, אסור לעשות את הדבר הזה. האישה תובלת, הם חויבים להיות בעלה, בעיקר אתה, החובה שלך יותר משלה. והחובה שלך כיוון שהרה כסותה ועונתה, ורבת איתו, יש כאלה חכמולוגים רבים בליל התבילה. הוא כבר לא בא לו, הוא נרדם על הספה, נרדם על הסלון. עבירה גדולה עברת, האישה מצפה ומחכה. את העוד שבוע וחצי שהיא צריכה לטבול, היא מחכה לזה כבר שבוע וחצי קודם. אתה חמור, צריך להזכיר לך. כבר הזכירו, אתה רב איתה על הקטנות, בתום תהיה מלאך. עיוור, חרש, לא ראית, כן ראית, נקטע, לא נקטע, דלג, דלג. למה? זה יבוא לידי ביטוי אחר כך, בזמן האינטימי, שכבר אין לה חשק להיות איתך, למה אתה הרסת את האווירה? בטח שמרגישה. היא מחכה שתבוא מילים, עזוב את השטויות. מי סובל בסופו של דבר? אתה, טיפש. מה אתה רב, של מגבת, של נעליים, של שטויות? תעזוב. תהיה גבר ושתוק. יש כלל חשוב. אתה רוצה... אז אני אומר גם לנשים, זה הפוך, גם גברים וגם נשים. אתה יודע מה, נגיד זה בלשון הפוכה לנשים. נשים, תעבירו להם את המסר שיצאו בזה. אישה שרוצה שהבעל שלה יהיה כבש, שתתייחס אליו כמו אריה, כמו נמר, נמר הוא עז. אם את תתייחסי לבעל שלך כמו נמר, הוא יהיה כבש. אם תתייחסי אליו כמו... כבש, הוא יהיה נמר. הוא יתקוף חזרה. את לא תשיגי שום דבר ככה. וכנל גם לגבי האישה. ברוך, בנועם, במילה, אתה קונה מילה, אישה עשרה קבין, מה חשוב להם מילים? זרוק מילים. לא, אני, מה לא מתכוון, אני לא מדבר. אני.
טמבל, מה הרווחת מזה? זרוק מילים. מילים ניתנו בחינם. אחר כך תתכוון. בינתיים זרוק מילה. אחד אמר לי, לא מזמן, תראה, אני אוכל. לא טעים לי, אני שר, אני שולף. אתם חושבים, אחד אמר לי את זה? עשרות. אני לא מגזים. אותו סיפור כולם. קודם כל, התארחה מסכנה. חכה שתגיד איזה משהו. אם מסתובב סביבך, סביב המאכל, שיזרוק מילה, להביא לך לשתות? עשתה לך איזה מרק. זרוק איזה מילה. מסתובב את סביב, שם לך איזה מפין, ויהיה מגבת, עוברת לידך, נו, שתגיד משהו. אם יש אישה קצת, יש לה יותר איזה, נו, איך המרק? בסדר, בסדר. בסדר, שבת היה יותר טעים. שמה אמרת את זה טיפש? עכשיו אוכלים, שעת מעשה, הכל טוב. אתה רוצה להעיר, נכון? לפעמים יוצא מלוח. לפעמים יוצא חריף. עכשיו נפט, תאכל נפט. אחר כך תגיד לה בעדינות, אתה יודעת, עשית פגז, רק מה, פחות מלח, אני קצת עובד, אז לא צריך מלח הרבה, טיפה פחות. גם להעיר, צריך לדעת איך. אתה יודע איך היא תעשה הפעם שעברה? בתוך כדי שירים, תוך כדי שירים היא תכין את המרק. היא תשיר ותכין מרק. למה? אישה זה מילים, אישה זה רגש. למה אתה פוגע? תעשה לך מרק בלי חשק פעם שעברה, פעם הבאה. זה נכון בכל תחומי החיים. אתה נכון? נכון? אתה יכול להשיג בדבש הרבה יותר משאתה להשיג בחומץ. במילים, אתה יכול להשיג פי מיליון מאשר בהתקפות. אני רוצה לסיים את העניין שלנו, הדבר הבא. תראו, יש לכל אחד ואחד הערות בבית. הכי חמור להעיר לאישה לפני האנשים. לפני אחרים או לפני הילדים. לפני אחרים זה מעליב, זה מבזה. מה אתה מעיר לפני אנשים? תגיד לך את זה. לא יכולת להתאפק? היית חייב להגיד משהו על השניצל שיצא קצת צרוף, קצת דיקט, והחלה. יש כאלה, טוב, לפני שהוא עושה את ברכת המוציא לחם, עושה המוציא לחם, הוא מרגיש שזה חביבי משקל חצי טון. זה לא אברירי וקל, נכון? אז הוא עושה... אני דברים שראיתי. ואחרי שהוא בוצע, הוא עושה גם את המשחק הזה, כאילו קשה לו, והיא מסכנה, כל האורחים מסתכלים, והוא אוכל את הזה, מביא את המוציא לחם, דברים שראיתי, ומחלק את הלחם, כן, שבת שעברה, שבת, סדר, כנראה שמת יותר מדי מים, גם נותן עצות. אתם יודעים איך היא נעלבת? איך היא נעלבת? גמרת עליה. שבת הבאה היא תכין חלות, כבר בלי חשק. זה מבזה. יותר חמור שאתה עושה את זה לפני הילדים. אתם יודעים למה? שאישה מבזה את בעלה, שהבעל מעיר לאשתו לפני הילדים, הילדים מאבדים כבוד לאבא ואמא. אתה מסתלבט על אמא, אז בסוף הם מסתלבטו על אמא, וגם עליך. אמא לא יודעת, אמא תשלח אליך, אז יצא שגם אתה תעבוד אחר כך יותר קשה. יותר חמור, כי החינוך אורחים באים הולכים. עם הילדים אתה חי. אתה לא עושה כבוד לאישה, יש לך בעיה, דבר איתה אחר כך בשקט. אל תעיר לה לפני הילדים, כי הילדים לא יכבדו את אמא. עכשיו היא עשתה מלוח, נפל לה חצי טון. אל תעיר, שתוק. עשתה טעות, כולנו עושים טעויות. לפני הילדים לא מעירים הערות, רבותיי. צריך להבין את הדבר הזה, זהב שאני נותן לכם, לקחת אותו להפקיד בבנק. בבנק של השכל. הילד, מי זה אמא שלי? ודרך אגב, איך שאתם תתנהגו לאישה, ככה הילד נהג לאשתו, שהוא יגדל. מנצאנו למדים, מורה ורבותיי, לכבד את האישה, לעדכן כל הזמן, לא להתקמצן במילים, לחבק, לאהוב, להיות עם האישה. אם יש בעיות, לשבת לדבר. אם אין פתרונות, יש רבנים שאפשר ללכת אליהם. יש מומחים שצריך לדבר איתם. אני אישית ממליץ על דעת תורה. זהו. יש דעת תורה, זה מצליח, זה עובד. לא משל החיים אין הצלחות, אני יכול להביא מהעולם שאני מכיר אותו. כי התורה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, היא תורת חיים. שאלות. יש לי שאלה, אבל יש לי סיפור מהר שאני למדתי מרב אחד משהו גדול.
כן. יד אחד, טאובר, שהוא בא הביתה מחפים, יוצא לישוח לצהריים, אין עשו הרבה שנים, הייתה לו אישה, מה זה, תלביש את הכל, אומר, אני נוסע יובר לפיסה, עשית בבקשה ארוחת ערב, הוא בא הביתה, הוא מריח אוכל, נכנס לביתה, יושבת על הכיסא, הולך למטבח, עשה לעצמו אוכל, ואנחנו רואים למסע. עכשיו הוא אומר, מה היה קורה אם הייתי בא בצורה אחרת? אני נכנס לביתה ואומר, איפה האוכל שלי? כן. וואלה, שכחתי. שכח? מה זאת אומרת שכח? כן. או, אתה לא זוכר שאתה שכחת? מזכיר בחלת העולם השלישי. אז מה הוא עשה בפועל? מה הוא אמר, מה הוא עשה בפועל? הוא אמר ככה, אני נכנס הביתה ולא עשתה את זה, מה שאני אומר לעצמי, הקדוש ברוך הוא לא רצה שיברשי, ללא השפעה שלי. מה בפועל נעשה? הוא עשה, נכון? הוא עשה. זה הכל. דיבר? לא דיבר. זו התשובה. לא, אבל בראש שלו, בסדר, הוא עשה הכנה בראש. הוא אמר בראש שלו, הקדוש ברוך הוא לא רצה שעשה, יפה. מרב רבותיי, אני מציע פחות דיבורים, ואם כבר יש לכם מה לדבר, מילים יפות וטובות, חיזוקים. אני אומר לכם שחלק מהאנשים, אני לא מבקש להגיד את זה, חלק מהאנשים מעבירים לנו מסרים על חבר'ה טובים פה, כן? חבר'ה, לדבר, לא להיות יאבס. היא אומרת לי, אישה אחת אמרה, לא מזמן, הלוואי שבעלי ידבר איתי כמו שהוא מדבר עם החברים שלו. הלוואי שתן לי צומי כמו שתן לחבר'ה שלו. ואיך הוא מתייחס אליהם בערב שבת? איך זה שבאים אלינו בשבת בבוקר? הלוואי שיתן לי צומי ככה. למה צריך להגיע למצב כזה? מי זה החבר? חבר, אתם לא חיים איתו. בא, הולך, נגמר. רבותיי, האישה, מלכות. תעשה אותה מלכה, אתה תהיה מלך. נחתום בכך שנאמר שעוד יש לנו הרבה מה ללמוד. ואנחנו בתחילת הדרך. מה שלמדנו עד היום זה התחלה של ההקדמה של המבוא. ואחרי שנגמור את זה, נגיע לפתיחה. יש לנו כל כך הרבה נושאים לדבר עליהם. הגענו ליום לשיעור מספר 5, מסיבת גירושים. האם זה מותר או אסור? מסתבר כנראה שאם הרבי הרשב"י אמר להם לעשות, יש בזה עניין. וזו חוכמה גדולה. לחדש את האהבה כל יום. חדש ימינו כקדם. כל יום, כל יום כקדם. כמו שהיה קודם, בהתחלה. ככה בונים חומה. שמעתם את המושג הזה? ככה בונים חומה של אהבה, חומה של אחדות, ככה בונים נישואים, וככה מצליחים. חיים הם דינמיים, יש בעיות, יש פרנסה, יש כעסים, יש חברים, יש ילדים, יש כל הזמן צרות. כל הזמן. צריך ללמוד, להתעלות, ולדעת שאיש ואישה, אתם ביחד שלם. לבד, אתם חצי. אני רוצה לאחל לכל היושבים כאן, בעזרת השם נפגש שבוע הבא, באותו מקום, באותה שעה. שמבאר אתכם בשפע גדול, שלום בית תמידי, הצלחה וברכה. מי שחושב שהשיעור הזה חשוב, שלחו לחברים. הוא יופיע ביוטיוב, שלחו לחברים. תצילו בית אחד, קניתם את עולכם בגן עדן. ברוכים תהיו לאל עליון, כל טוב, שבוע טוב.